בשנה אנחנו נפגשים פה בחוף. קורס 124. כל הלוחמים, כל החברים נפגשים פעם בשנה בישראל, על חוף הים. תמיד יש איזה גאון שחושב שהאוטו שלו יכול להיכנס. האוטו הזה. מיכה הגאון נכנע את האוטו. זה דור הוואי. תודה לכל החברים שבא לעזור. שטות הזאת שקרתה פה בדרך הלוח. מה קורה? מה נשמע? אלה זה היה 215. יש לך בבב, מה סליפות? Tell me what you see. Is it money or is me? I smoke 20, smell a weed. זה לא מבוים. זה לא מבוים. חבר הרבי שלו, חבר הרבי שלו, לא, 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 מיד, לימד אותו. אין לך מיד. זה נקי, נכון? זה נקי, נכון? שם רק פה, Got my city looking rude, I ain't diddy, I ain't loon, but I think I need a girlfriend, she feeling great as I'm talking to her, she a Remy girl, so I'm going to sue her, I bought a lot of loud, a lot of Remy, sip, boom, that's a lot of fun. היה מקודם פיסטוק נבטים. אמא גומיה פה. איזה יופי, האמת יפה. חבל הזמן. גוסטב. זה השעות הכי יפות. איך שנהיה חשוך, שקיעה, כולם עובדים ואני נח. עושים בשנות ה-90. שאלו איזה בוריס אחד, תגיד במילה אחת, מה המצב? אז הוא אומר, במילה אחת טוב. ובשתי מילים, לא טוב. איזה חיוש. סופן קטן. טכנולוגיה של היום. זה פויקר. פעם הייתם עושים את זה על... הוא שף, רגע, רגע. פרסומת למלכה. איזה קטע. אחרי סשן עוננות, מה שאומר
היה! תרמתי זה, מה שאתה אומר, עם הסוק ריץ להוריד לך את הביצה. תודה, אבל לא חשבתי על זה ככה. אפרופו, זה מזכיר לי סיפור של זה שקנה... פוסטם, זה באמת או בדיחה? זה שקנה שעון חכם כזה, היום השעונים החכמים. תקשיבו, קנה שעון חכם, הוא מתקשר לחברה לסמסונג, הוא אומר, תקשיבו, יש תקלה בשעון, אני בבית יושב. הוא מודד לי צעדים, הוא אומר לו, גבר, כשאתה מעונן, תוריד את השעון. מתי? כשאתה מעונן, תוריד את השעון. אני עוד לא מוכן. הלכתי להכין בולונז, אני עובד. הוא גם רגע כזה, אבל לא נכון. אני עוד מוכן, שאתה לא משנה. רק בעד, אני חושב. אתה מבירה. A few moments later. בוקר טוב. בוקר עכשיו אני מלך וסובע 40 קילומטר בזכות הכובע לא חוכמה לא דום בזכות וואו Oh, you my cousin? No, you wasn't. You just want to ride. You just want to talk about politics, Chicago shit, rock shit. It's Leah Lopam. Meanwhile, שרון לוי, שרון לוי בא במיוחד אלינו. Last girl she a liar, she a fart on the seat, how she jogging in the streets. I don't trust no one, speaking like a fan, asking for a pic. You should use your phone, call an Uber, you a goofy, if you think I don't know you need a lift. Is you כל שנה, קורס 124, נפגשים פה בחוף, ליד הקליט, משפחות, חברים, לוחמים. נהדר, גם השנה, ואנחנו סוף מאי, כל שנה, כבר כמה שנים טובות. כיף לפגוש את החברים שוב פעם מחדש. זה מועצת מועצת החכמים בעניין הבשר. אין, הגיע אחד. The next day. Feeling
למי יש יום הולדת? יש לך יום הולדת? ביי. כולנו נתרגש.